לפני כמה שבועות התקשר אליי ראש עיריית אילת. הוא נמצא כאן איתנו, בטח בנסיבות אחרות היה יושב ביציע, אבל בגלל אותה קורונה, אדוני היושב-ראש, יושב ודאי במזנון או במקום אחר וצופה בנו. הוא אמר לי שאילת קורסת. אמר לי ראש עיריית אילת, העיר שלי קורסת. 80% אבטלה. לא תהיה אילת כפי שאתה הכרת וכפי שאתה אוהב אותה. אמרתי לו, נו, אז מה אתה רוצה ממני? אדוני. הוא אמר לי, אולי אפשר לנסות לעשות בשביל אילת משהו. אנחנו עם כניסה אחת, אולי גם עוד מעט יהיו בדיקות מהירות. אפשר להגיע למצב שאילת תהיה סוג של אי ירוק. בהתחלה זה נראה לי קצת חזון רחוק. אבל הבנתי את המצוקה ואמרתי, אתה יודע מאיר, אנחנו נעשה דיונים במשרד הבריאות ונראה מה אפשר לעשות. הוסיפו כאן דברים, מין שבינו מינו. נושא חדש על... לכל דבר ועניין. אבל אילת תחכה, למה לא? העיקר להעביר עוד איזשהו נושא על גב החוק של אילת וים המלח. ודבר אחרון, אדוני היושב-ראש, אני חשבתי שכבר אחרי 25 שנים בבית הזה, אני כבר לא מתרגש ולא מתרגז מן הדיבורים האלה מעל הדוכן. אבל תשפוט אתה, אתה גם משפטן, לא רק יושב-ראש הכנסת. באה הממשלה וכותבת בסעיף 12ה, אתה מתמצא לפי הצבעים, זה לא החוק שיצא מן הוועדה, זה מה שאנחנו הבאנו לוועדה. אין בהוראות סימן זה כדי לגרוע מסמכות הממשלה לפי סעיף 4 להתקין בתקנות כאמור בסעיפים 6 עד 12 הוראות ייחודיות לאזור תיירות מיוחד, ובכלל זה הוראות מקילות מהוראות לפי סימן זה. מה זה אומר בעברית פשוטה? בא ראש העיר ואמר לי, שר הבריאות, אם יפתחו רק בתי מלון, לא הצלת את אילת. להפך אולי, מה ירגישו בעלי אטרקציות, בעלי מסעדות, בעלי עסקים, אם בבתי מלון יש חיים, אבל אף אחד לא יוצא משם? זה עוד יותר להחמיר עם אילת. אמרתי לו, קיבלתי, ובכוונתנו, ודאי בהתאם לחוות דעת של הרופאים מבריאות הציבור, לפתוח כל מה שאפשר, תו סגול, פותחים. לכן באנו עם הסעיף הזה. מה אני שומע כאן כל היום? הממשלה מתכוונת לפתוח רק בתי מלון, ולכן אנחנו באים עם הסתייגות. הוועדה, כן, מה ההסתייגות, אדוני היושב ראש? רשימת מכולת של כל מה שאנחנו חייבים לפתוח באילת, כולל מתקני ספורט, כולל התקהלויות. מה הקשר, אני שואל? אין תשובה. ולכן, חברי הכנסת, ההחלטה היא בידיים של כולנו. אנחנו בעוד שעה קלה יכולים לצאת מכאן עם בשורה שאנחנו מצילים, כמה זה, שרת התיירות, את אמרת 60% מתפוסת בתי מלון אילת וים המלח, 56%. עוד שעה קלה אפשר לצאת מכאן עם בשורה. או אפשר לקחת את אילת כבת ערובה לצרכים אחרים לגמרי, שלא שייכים לשום דבר, ולהתעקש כאן במליאה על נוסח שונה מן הנוסח הממשלתי. לדבר הזה שנקרא הסתייגויות, אין מקום להסתייגויות של משרד הבריאות, ועלינו לדחות אותם. אבל אני מבחינתי עשיתי ועשינו את מה שצריך לעשות. כל אחד שיבחר לעצמו את מה שהוא יעשה ויקח על עצמו גם את האחריות. תודה רבה. על הסתייגות מספר 2 של שר הבריאות, הצבעה. בעד 46, נגד 49, אין נמנעים. לפיכך ההסתייגות לא התקבלה. אנחנו מכאן, אדוני שר הבריאות, אתה רוצה לומר משהו? בבקשה. אדוני היושב-ראש, לפי סעיף 95 לתקנון,
אני מבקש בשם הממשלה להודיע כי אנחנו חוזרים בנו מהצעת החוק. תודה.